טוב, נקווה שזה... כמה, תודה רבה. אפשר להתחיל? ישיבת הוועדה מיום 14 מרס 85, ישיבת... אפריל, 14 אפריל 85, ישיבת בוקר. מר ארנסט יפת מבנק לאומי לישראל. מר יפת, אני צריך להזהיר את אדוני שהעדות שאדוני עומד לגמור, למסור כאן, צריכה להיות עדות אמת, כל האמת, רק האמת, אחרת אדוני צפוי לאנשים על פי החוק. זה ברור. יפה. אנחנו קיבלנו מבנק לאומי גם כל החומר. החומר הנוסף הגיע ברגע האחרון כבר, כיוון שבחג לא עסקנו בו, אז אנחנו לא מודעים עוד לחומר הנוסף, אבל זה ישנו, וגם נייר העמדה שלכם מצוי עמנו. אני מבין שאדוני היה רוצה בתחילה או בטרם אנחנו מגיעים לשאלות ספציפיות, למסור קצת על המדיניות הכללית של הבנק בעניין הוויסות. אז אם אדוני בזה רוצה לפתוח דרכו חופשית ויאמר את אשר רוצה לומר עד שאנחנו נגיע לשאלות ספציפיות. תודה רבה. אני באמת ברשותכם, אני חושב שאם אדוני, אני באמת ברשותכם רוצה להגיד מספר מילים. הערתי הראשונה נוגעת להתראה לפני תהליך של חוכמה לאחר מעשה. כשבוחנים היום את נושא ויסות המניות הבנקאיות, ובמסגרת זו את המעשים שנעשו ואת ההחלטות שנתקבלו לפני אירועי אוקטובר 83, יש להיזהר מאוד מפני השימוש בהיינדסייט. מפני השימוש ב... היינדסייט. כיום כולם, לרבות אני משער ועדה נכבדה זו, יודעים את אשר אירע אז, ועשויה להיות נטייה מסוימת, תת-הכרתית, למי שמשקיף על האירועים היום, לטעון שניתן היה לצפות אירועים אלה במשך התקופה שקדמה להם, ולבחון את כל המהלכים בראייה רטרוספקטיבית. זהו דבר מסוכן, העלול לעוות הן את הניתוח והן את המסקנות. ישנו פיתוי רב לשאול היום את השאלה, מדוע לא הפסקתם את הוויסות? ואולם, כשעמדה על... אולי יש מקום לשאול מדוע התחלתם בוויסות, לא להפסיק את הוויסות. אני אחזור לזה, אדוני, אחר כך. ואולם, כשעמדה על הפרק לפני המשבר השאלה אם להמשיך בוויסות או להפסיק אותו, דעתנו הייתה שהמשכת הוויסות היא הרע במיעוטו. אני מעריך שבמהלך עדותי בפניכם יזדמן לי להסביר את השיקולים שהביאו את בנק לאומי לווסת את מניותיו כרע הכרחי, כפי ששיקולים אלה היו בתקופה שקדמה לאוקטובר 83. באותה העת היו כל המוסדות הנוגעים לעניין, לרבות הרשויות הממלכתיות, מודעים לוויסות. במידה שהיו דיונים לגבי הוויסות בכל התקופה, בין הגופים השונים שעסקו בנושא, נעשו דיונים אלה על פרטי הוויסות, כגון גילויו הנאות או הטכניקה של ביצועו, אבל בעצם הצורך בו לא כפרה אף רשות. בהקשר זה עליי להדגיש, ואחזור ואדגיש, כי בכל התקופה שנעשה ויסות המניות לא סוכן הבנק. הנהלת הבנק קבעה לעצמה בניניות שהיה בה כדי למנוע מצב כזה. אם אתבקש לתאר את השתלשלות אירועי הויסות, אני מניח שיזדמן לי להעביר נושא זה. הערה שנייה. כשאמרתי שהוויסות היה הכרחי, הוספתי וציינתי רע הכרחי, ואני מבקש להסביר דברים אלו. הוויסות כפי שהתפתח לא היה תופעה רצויה. תמיד סברתי, וגם כיום אני בדעה,
שאין זה רצוי שחברה תשפיע בבורסה על מחיר מניותיה שלה. יחד עם זאת, באקלים הכלכלי הישראלי היה הוויסות הכרחי על מנת שהבנקים יוכלו למלא את תפקידם בזירה המשקית. בפיכך, לא תיתכן בחינה כלשהי של הוויסות מבלי שיבדק גם האקלים הכלכלי שבמסגרתו נעשה הוויסות ואשר היה הגורם לו. אין כל אפשרות להתעלם שעה שבוחנים את הוויסות מהאינפלציה הגבוהה שהייתה במשק הישראלי בשנים הרלוונטיות אשר אליה נתלפתה ההצמדה להגיד ההצמדה הארורה של כלל המשק. חיוני גם להצביע על חוסר האמון שרחש הציבור להנהגה הכלכלית של המדינה שהלך וגבר במשך התקופה הרלוונטית. גורמים אלו, כמו גורמים מקרו-כלכליים אחרים, חייבו את הוויסות והשפיעו עליו. הם יצרו מצב שבו לו היה הבנק נמנע מלווסת את מניותיו, היה נגרם נזק גדול יותר למשק, לציבור המשקיעים ולבנק עצמו. אני מדגיש כי חשוב לזכור שהבנקים לא פעלו בחלל ריק, אלא במסגרת כלכלית שבמידה רבה הכתיבה להם את פעילותם ולא הותירה להם מרחב פעולה, בין היתר בנושא ויסות מניותיהם. ושוב, אני מניח שיזדמן לי להרחיב את הדיבור בנושאים אלה בתשובה לשאלות ספציפיות של הוועדה. כל שרציתי לציין בשלב זה הוא שלא ניתן לבחון את הויסות במנותק מהקשרו הכלל משקי. הויסות לא היה אלא נגזרת של המצב המקרו-כלכלי. כפי שגם צוין בנייר העמדה שלנו, לא הוויסות הוא שגרם למשבר אוקטובר 83 בשוק המניות הבנקאיות. המשבר היה תוצאה של גורמים כלל משקיעים לרבות ובמיוחד חוסר האמון בהנהגה הכלכלית שהוזכר על ידי לעיר שהתהוו במשך התקופה שקדמה למשבר ללא קשר לויסות. הואיל והוויסות הושפע משיקולים כלל משקיעים, טבעי היה שהוא ידון בדרגים הגבוהים ביותר של רשויות הממשלה ובדיונים ביניהם לבין ראשי הבנקאות. דיונים אלה נסבו בדרך כלל על נושאים עקרוניים ולא בפרטי הוויסות, ובדרך כלל לא מצאו ביטוי בכתובים. יש להוסיף כי אם השינויים הפרסונליים בצמרת האוצר היו שינויים מסוימים באופי הדיונים ובסגנונם, אולם בדרך כלל נשמר מעין נוהל לפיו לא הועלו דיונים אלה על הכתב. הערתי השלישית והאחרונה נוגעת לפעילותו הבינלאומי של בלל כספק משמעותי של אשראי למשק המדינה וצרכיו הבינלאומיים כגורמים שהשפיעו על העניינים העומדים לדיון בפני הוועדה. נושא זה הוא נושא שאני מבקש לדון בו בדלתיים סגורות במועד נוח לוועדה. ולבסוף, שלושה מחבריי בבנק נתבקשו על ידי להעיד בפני הוועדה בנושאים הקשורים לטכניקת הוויסות ולפרטי ביצועו. שלושה עדים אלה יוכלו למסור לוועדה את פרטי הביצוע, ואילו אני אשתדל כמיטב יכולתי לסייע לוועדה בתיאור העקרונות והשיקולים שהנחו את בלל בנושא. תודה רבה דוקטור. טוב, אז אולי בהמשך לפתיחה זו, אם כי ככה יש פיתוי כבר להתחיל בשאלות הנובעות
מאותה פתיחה, כגון התייחסות יותר ספציפית לאי אמון הציבור בהנהגה הכלכלית של המדינה, אבל נצטרך על הפיתוי הזה להתגבר בשלב הנוכחי. ואנחנו היינו מבקשים לדעת מאדוני, ראשית כל, מתי התחלתם אתם בלל בביסות בצורתו הנוכחית? אני אקל על אדוני, אנחנו עד היום יודעים את השנה מתי שהביסות התחיל. אנחנו עדיין לא איתרנו את התאריך המדויק לגבי כל בנק. אז אם אפשר לדעת מתי אתם התחלתם בביסות וכיצד הדבר הזה התפתח, כלומר מי החליט על כך, כיצד ניתנו ההוראות ובאיזו צורה התחיל הביסות ומתי, כפי שאמרתי אצלכם. מערכת ההחלטות הייתה שהיו דיונים אצלנו בהנהלת הבנק. ההחלטה הייתה שלי, אנחנו דנו גם בוועדה המרכזת של מועצת המנהלים ובמליאה של מועצת המנהלים, אבל הנוהל היה שאני החלטתי כראש הנהלת הבנק והבאתי את המלצותינו לדירקטוריון ולוועדה המרכזת שלו. על זה לא מצאנו, אתם העברתם לנו חלק מישיבות הדירקטוריון, אבל לא מצאנו את אותה החלטה ספציפית ביחס לתחילת הביסות. על כל פנים, אולי מעיניי זה ניתלם, אני יודע, אתם מצאתם? לא, אדוני, אני חושב שזה טוב שנדבר על זה הרגע. הדיונים אצלנו בוועדה מרכזת ובדירקטוריון הם יותר דיאלוג, דיון, הבהרות, כדי לגבש דעה. ההנהלה דה פקטו מחליטה והדירקטוריון מנחה בקווים כלליים, נותן את ההנחיות בצורה כללית. אין אצלנו הצבעות או החלטות פורמליות, אלא אם זה החלטות יותר טכניות שמחייבים החלטה ספציפית. עכשיו, מתי אנחנו התחלנו בביסות בצורה כפי שאדוני מכנה את זה הנוכחית, אני משער אני מבדיל את זאת בין ביסות אשר דובר עליו ב-1963, שאז הוקמו קרן זגגי, ואז זו הייתה איזו תקופה אשר לא בהכרח מענייננו, כמו שזה היה יותר כוונות טובות לעשיית שוק, מה שידוע. לכן התעלמתי מהדבר הזה, וכשדיברתי על הביסות בצורתו הנוכחית, הכוונה הינה בהתערבות בלידרים ובצורה הזאת. ובשנים הכי אחרונות, אדוני, כן. אני יכול להקל על אדוני, זה היה איפשהו בשנת 77, לגביכם טרם איתרנו את המועד, ככל שהוא חשוב במיוחד, זה איפשהו בשנת 77. אם אין לאדוני תחת ידו, אנחנו נבקש לבדוק את הדבר ולהודיע לנו בהמשך, אם זה לאדוני יותר נוח. אני אחזור לזה. יפה, אז פשוט מאוד. על כל פנים, האם לפחות מוסכם, האם זה מוסכם שזה היה איפשהו ב-77? התאריך הספציפי הוא לפי שזה מתברר
לנו יותר מוזכר התאריך של החצי השני של 78, אבל אם אדוני רוצה אני אעבור על זה עוד פעם ואחזור. בסדר. כעת ההתפתחות של של הוויסות, אני מבין שהתקבלה החלטה בהנהלה. אדוני אומר שהעניין הובא לידיעת הדירקטוריון גם. טוב, בדירקטוריון לפחות היינו צריכים למצוא איזה זכר בכתובים. ראיתי שהרבה דברים אשר בוצעו הובאו בצורת לפחות ידיעה על ידי אדוני, בין אם הייתה בסוף הצבעה או לא, אבל לא מצאנו בעניין זה שהייתה, שזה הובא לידיעת הדירקטוריון. ברשותו אדוני, אני רוצה לציין שבתקופה הראשונה אנחנו התייחסנו לכל האספקטים של הוויסות אולי ביותר דיסקרטיות ונמנענו בצורה מקסימלית להתייחס לזה בכתובים, על אף שהיה אז על ההירורים, על השיקולים, ההתלבטויות, ולאחר מכן על הפעילות לכשעצמם, דיווח שוטף ותדיר. טוב, מבחינתכם אולי היה רצוי שנדע, בין אם זה היה ב-77, בין אם זה היה ב-78, מהו אשר הניע דווקא, או הביא את הצורך באותה תקופה להתחיל לבסט? השאלה הזו, טוב, אתם לא הייתם הראשונים, ככל שידיעתנו מגעת, אולי אדוני יתקן אותנו אם אנחנו לא מדייקים בדבר הזה. אתם לא, למיטב ידיעתנו, בנק אחר קדם לכם בביסות. אבל מה הניע את בלל להתחיל בפעולה הזו? למיטב הידיעה באותה התקופה היה מבחינת חידוש, ואינני יודע באיזו מידה זה היה צורך כלכלי להתחיל בכך. על מה, איך שזה התפתח, יותר מאוחר, זו בעיה נוספת שנמשיך בה. אבל מה הביא אתכם לצורך לכך? עדיין הנפקות הלכו בצורה כפי שהלכו, המסחר בבורסה היה כפי שהיה. מהו אשר הניע את הבנק שלכם לבוא להתחיל בביסוד זה? הייתי אומר כך, א', לא התחלנו בביסות. הביסות קיבל צביון שונה, ואינני סבור שאפשר להצביע על תאריך זה או אחר שהוא עבר משלב כזה לשלב כזה. זה היה תהליך מתמשך מהתחלת שנות ה-70, וכפי שאדוני ציין קודם, בהתחלה בצביון של שנות ה-60 עוד, כשעסקנו בזה גם במניות אחרות, כשבהיעדר הספציאליסטים המקובלים בחוץ לארץ ובהיעדר משקיעים מוסדיים, הבנקים התעסקו בנושא הזה. והיו לנו... כשאדוני דיבר על ניסיון בחוץ לארץ, למה בדיוק התכוון? בחוץ לארץ יש הלא הספציאליסטים, עושי השוק, וגם משקיעים מוסדיים שנרתמים על ידיהם, מה שהלא אצלנו, בגלל דה פקטו הלמת שוק ההון על ידי ממשלת ישראל, לא קיים. אבל אנחנו התלבטנו הרבה זמן, וזו המוטיבציה הייתה הצורך בשוק הולך ומתרחב כדי ליצור
בסיס הוני יותר משמעותי למערכת הבנקאות, וכפי שאדוני מציין, על אף שאני לא הייתי מכניס את זה פה, קולגים שלנו קידמו אותנו בטענה שאנחנו אחר כך אימצנו שבתנאים של שוק ההון מצד אחד והצרכים שלנו מצד שני והמצב הכלכלי מצד שלישי שנצטרך לתת למניה שלנו אופי שיתקבל יותר על המשקיע הישראלי ויאפשר לבנקאות לספק את הצרכים ההוניים בתנאים שהתהוו בזירה המשקית הישראלית. טוב, זה מחייב אותנו ככה להקדים שאלה שאולי מקומה היא יותר מאוחר. בשלב מסוים, ושוב, אינני יודע מבחינתכם מתי השלב הזה ניתן להגדרה מדויקת, קמו עוררים על הוויסות. למיטב ידיעתנו השלב הזה היה ב-78. האם גם אצלכם היו עוררים על עצם הוויסות בצורה הזו? מתי היה שלב כזה? ואם לא היה, שמה אתם סברתם עד הסוף שזה דבר טוב, רצוי, מקובל, וצריך להמשיך פה. כאן הייתה איזושהי שאלה. אף אחד אצלנו, אדוני, לא הגדיר את הוויסות בכל צורותיו כדבר טוב. אני מודה בגלוי שאני אישית לא התלהבתי אפילו מהוויסות המקובל, האורתודוקסי, המסורתי. אני השתכנעתי שבתנאים, כפי שציינתי, של שוק ההון, האינפלציה הולכת וגוברת, ההצמדה, הצרכים שלנו, שאין לנו ברירה. ולכן השלמתי, אישרתי והזדהיתי עם הצרכים ללכת בדרך הזו בכל צורותיו, ביודעין שזה דבר לא בריא ושבחברה משקית תקינה שזה לא יעשה. אז אולי כבר כאן המקום לשאול את השאלה, אולי שצריכה להיות השאלה המסכמת, אבל כיוון שפתחנו בכך, אז השאלה היא כבר בשלב הנוכחי. מדוע צריך להתחיל בדבר אשר אדוני היה משוכנע בו שהוא לא טוב, ובשלב קצת יותר מתקדם, בשנת 78 כבר היה שלב של התראות שדבר רע מאוד, מדוע צריך להמשיך בו? אז אדוני אומר לנו, טוב, שוק ההון, אבל אם באמת לא קיים, לא הייתה קיימת כל אפשרות לגייס הון, לעשות הנפקות, בלי אותה צורה שהמניה באופן מתמיד נמצאת בעלייה, ללא קשר עם ערכה ההוני הבסיסי, אז אולי, כפי שאמרתי, זו שאלה שצריכה לסכם את העדות, אבל לאור הפתיחה היא מתבקשת על מנת שנוכל להתקדם באופן כרונולוגי. אז ב-78, אם אמנם הדעה הייתה גם של אדוני שזה לא דבר טוב, סליחה, ב-77 או ב-78, אני יודע בדיוק את זה, כן. וב-78 אנחנו מוצאים כבר מכל העברים אזהרות, התראות,
דרישות הפסקה וכולי. אז אם זהו המצב, אדוני מאשר לנו שגם אדוני סבר שזה לא טוב, אז מדוע להמשיך, להתחיל או להמשיך ולצעות יותר קדימה בדבר שהוא לכל הדעות לא טוב? אני לא משוכנע, אדוני, שאני אוכל להתייחס לכל הנקודות שאדוני הציג, מפני שהוא יכניס כל כך הרבה אלמנטים להערותיו. אני מוכן לפרט אותם. אני מנסה לפרק ולהתייחס אחד אחד. אני לא ער לזה שדרשו את הפסקת הוויסות. נכון שדרשו שינויים בהצגתו ובביצועו, נכון שאנחנו בעצמנו כל הזמן התלבטנו איך נוכל למתן את הוויסות על ידי אלטרנטיבות, כלומר על ידי הנפקות שטרי הון, על ידי הסדר של טרז'רי סטוק, על ידי שכנוע שלטונות להפסיק עם העיוותים של המיסוי על רווחים אינפלציוניים, כך שנוכל לצבור לצורכי ההון שלנו באופן פנימי כמקובל ברחבי תבל. אבל כל הצעדים האלה, פרט במידה מסוימת של הנפקות שטרי הון, לא הצלחנו בהם בשלב יותר מאוחר תיקון מסוים חלקי עם אפליה הלאה נגד מערכת הבנקאות בשיטות המיסוי. אבל בסך הכל, כפי שציינתי בדברי הפתיחה שלי, על אף שמצאנו את השיטה כלא בריאה, לא ראינו אפשרות בזירה המעוותת הזאת אלא לפעול גם בתהליכים אלה. אדוני אמר שדעתו לא הייתה נוחה מענייני הוויסות והגישה הבסיסית שלו הייתה אנטי. אולי אדוני יועיל לפרט את כל הסיבות שבגללן הוא סבור שההליכה בתלם זה היא הליכה שאיננה טובה. אני הסתייקתי, על אף שהסכמתי בסופו של דבר, כפי שיושב ראש הוועדה כבר ציין, אחרי בנקים אחרים, לויסות, נגיד, המסורתי, האורתודוקסי,